המשימות יום הולדת החדשות של פורטנייט יצאו למשחק, ובסרטון של היום אני אראה לכם איך להשלים אותם. ממש לפני שמתחיל הסרטון אני אשמח אם תפרגנו בלייק, אוקיי? ותשימו את הפעמון. ועכשיו בואו נתחיל בסרטון. משימות יום הולדת של פורטנייט יש סך הכל 6 משימות. מכל משימה אתם תקבלו XP, ואחרי כמה משימות אתם תקבלו פרסים של אירוע יום הולדת. וסך הכל יהיה אפשר להשלים את המשימות עד ה-26 בשעה 10:30. בשביל המשימה הראשונה אתם תצטרכו לתת תודה לנהג, מה שזה בעצם אומר, כשאתם באוטובוס לפני שאתם נוחתים, תלחצו על מקש הריקוד שלכם בפורטנייט. המשימה השנייה היא לרקוד ליד 2 דמויות ב2 משחקים שונים, מה שזה בעצם אומר, תלכו לדמות כלשהי, תרקדו לידה ב2 משחקים שונים וזה ישלים לכם את המשימה. במשימה השלישית אתם תצטרכו להרים 3 מתנות יום הולדת, מה שזה בעצם אומר, תיקחו 3 מתנות יום הולדת וזה ישלים לכם את המשימה. במשימה הרביעית אתם תצטרכו לנחות על המפה 4 פעמים. זה ממש פשוט תצטרכו לנחות על המפה 4 פעמים וזה ישלים לכם את המשימה. במשימה החמישית אתם תצטרכו לאכול 5 חתיכות עוגות יום הולדת, מה שזה בעצם אומר, ברחבי המפה מפוזרות עוגות יום הולדת ולאדם חתיכות. תצטרכו לאכול סך הכל 5 כאלה. הנה סרטון שלי משלים את המשימה הזאת. המשימה השישית ממש פשוטה, פשוט תצטרכו להשתמש ב6 בלונים, תשימו 3, תפוצצו 3 ותשימו עוד 3 והשלמתם את המשימה. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn